תצא לי השוקה ונשלם ביחד. יאללה, וסבתא עד קטנה אקנה לי, וסבתא עדנה בוסקה ותרנגול קוקו, השוקה סבתא קטנה עדנה וסבתא עדנה בוסקה עשה לי השוקה שלבת קטנה אקנה לי ושלבת בוסה שלי השוקה סבא דוד קטן אקנה לי וסבא דוד עושה וסבא אליעזר קטן אקנה לי, וסבא אליעזר וסבתא וסבתא עדנה ופופו שלבת. בוא נשלם ביחד. מי זה פה? שלום, שחר תעשה שלום. בוא נשלם ביחד. שחר המסך לא עובד, אי אפשר. וקמפנלה קטנה אקנה לי, וקמפנלה. בוא נשלם ביחד. נשלם ביחד. נשלם ביחד בעיניים. בעיניים של מי? שלי. בעיניים שלי. בעיניים שלי. בעיניים שלי. שחר, אתה רוצה לשיר את השיר? אצא לי השוקה. רגע, ושחרול קטן אקנה לי, ושחרול. מי זה? וסבתא עדנה, בוסקה. וסבא אליעזר, ברם. ופופו שלבת, בוסה. ותרנגול. קוקו רקיקו. הוא זמר. עד הבוקר. שלום!